ערב טוב, ערב טוב לצוות, למנחה ולכל המאזינים. אתחיל עם איזה חידוש שהתחדש לי הערב. בעקבות שאלה שנשאלה כאן בעניין תחיית המתים, אז התבוננתי קצת במקורות, ותכף אמר לכם במה אורו עיניי. כן, בזוהר הקדוש, בספר שמות, פרשת וארא, דף כ"ח עמוד שני, כתוב כך: אמר רבי אלעזר, טיפח רוחם של אותם האומרים שאין עתיד הקדוש ברוך הוא לחיות את המתים, שאי אפשר לעשות מהם בריאה חדשה. יבואו ויראו אותם הטיפשים, אני מצטט את המילים, אותם הטיפשים הרחוקים מהתורה ורחוקים מהקדוש ברוך הוא. בידו של אהרון היה מטה עץ יבש. אמרתי שאני מצטט מילה במילה, כי לפעמים אנשים מתרגשים שאומרים איזה מילה ככה חדה, שזה לא לשון דיפלומטית, אבל לפעמים צריכים להגדיר בדיוק את בעל הדעה ואת בעל השאלה, גם אם לא, זה לא ברור מהו, אבל זה משהו. וגם שאנחנו אומרים באגדה ארבע בנים, אנחנו מגדירים אחד רשע, אולי קצת לא נעים לו, אבל זהו. אז אומר הזוהר, יש אנשים טיפשים שמרחוקים מהתורה ורחוקים מהקדוש ברוך הוא. שני דברים שונים. יכול להיות רחוק מהתורה, אבל לא כל כך טיפש, אבל לפעמים יש תשלובת. ותכף נראה למה. והקדוש ברוך הוא לשעה קטנה הפך המטה של משה להיות בריאה משונה ברוח וגוף. ואילו הגופים שהיו בהם רוחות ונשמות קדושות, ושמרו מצוות, אני מתרגם מארמית ישר לעברית, כדי לקצר את הזמן. ושמרו מצוות התורה ועסקו בתורה יומם ולילה, והקדוש ברוך הוא תמנם באפר, ואחר כך, בזמן שתבוא שמחה לעולם, על אחת כמה וכמה שיעשה אותם בריאה חדשה. אמר רבי חייא, ולא עוד, אלא שאותו הגוף שהיה, הוא יקום. כן נשמע מהכתוב, שהרי בכתוב בישעיהו חבב נאמר, יחיו מתיך, ולא כתוב ייברא או ייברעו, שמשמעותו היא להיות נברא מחדש. אלה יחיו. יפה, איך זה יקרה? ממשיך הזוהר ואומר ככה: עצם אחד נשאר מן הגוף בארץ, והוא אינו נרקב, ונבלע באפר לעולם. ובזמן ההוא ירקח אותו הקדוש ברוך הוא, ויעשה אותו כשאור ועיסה, ויתעלה ויתפשט לארבע זוויות, וממנו יתווסף גוף וכל איבריו. והקדוש ברוך הוא ייתן בו הרוח אחר כך. אמר לו רבי אלעזר, כך הוא. ובו ראה עצם ההוא במה יתרכך בטל, ככתוב שם בישעיהו, כי טל אורות טליך. כן, טקסט עתיק, ידוע. ובכל אופן, מה התחדש לי? מה שברמה של איזושהי אינטואיציה, פתאום איזשהו הבזק. כן, קודם ננתח את מה שכתוב כאן. הגוף יקום לתחייה, לא רק הנפש, ויותר מזה כתוב בגמרא, מסכת שבת, שאפילו הצדיקים שאין הרימה שולטת בהם, צדיקים גמורים, אבל הרי כתוב וישוב האפר אל הארץ כשהיה, כך אומר קהלת,
כי אפר אתה ולפרת שוב. כך בתורה. שאלו אפוא בגמרא בשבת קופנון ב' איך זה יהיה? וענו חכמינו שזמן קצר לפני התחייה למתים הם לרגע קט יהפכו לאפר ומיד יחזרו להיות קוף. זאת נקודה אחת. אנחנו קראנו כאן בזוהר על איזושהי עצם קטנטנה, והיא נקראת לוז. לוז. או לדעות האחרות, תראו במשנה ברורה בחלק ג' בסימן שין, שהעצם הזאת נקראת נסחוי. לא משנה. איפה העצם הזאת נמצאת? יש דעות שזה בחלק העליון של עמוד השדרה, יש דעות שזה בקצה התחתון של עמוד השדרה, יש דעות שזה במקום הקשר של התפילין, לא משנה. איזושהי עצם קטנטנה, והיא נשארת. למה דווקא העצם הזאת? טוב, לא ניכנס לזה. לא חשוב, נשאר את העצם הזאת. אבל מה יקרה לה? ובכן, אמר לנו הזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא נותן לה איזשהו פוש, איזשהו פולס, איזשהו דחף, או יותר מדויק ריכוך. ואז היא הופכת להיות כמו שעור בעיסה, כלומר היא מתחילה להתנפח. וממנה עצמה, לא מהאפר, לא מהאפר, ממנה. נוצר גוף חדש במהירות גדולה. יפה. אנחנו יהודים, מאמינים בני מאמינים, וגם אם איננו מבינים, ומה אנחנו כן מבינים, קיבלנו זאת. צורה ברורה וחד משמעית. שהרי כל כולו של האדם מטיפה סרוכה בה, שהרי כל כולו של כל העץ מן האפר בה. אבל לפתע אור עיניי, יש נושא שמעסיק לאחרונה את העולם כולו, וגם בישראל. והנושא הזה נקרא במילה מודרנית שיבוט. שיבוט זה שכפול. היצור הראשון שהצליחו לשכפלו זאת כבשה שקראו לה דולי. ובכן, לקחו תא אחד מאותה כבשה, לאחר כ-280 ניסיונות נפל הצליחו בסוף, בעזרת טכניקה מסובכת, מרוקנים תא, ממלאים אותו, לא ניכנס לפרטים, זה לא הנושא. כן, הצליחו ליצור כבשה תאומה, דומה וזהה, לאימה שבמקרה זה הייתה גם אביה. כן, הכבשה הקודמת הייתה גם האבא וגם האימא ביחד, כן, מיטה שלה אחד, יצרו דמות כדמותה. עד היום לא הצליחו ביצורים אחרים, אבל זה לא אומר שלא יצליחו, גם שם היו הרבה ניסיונות. אפילו קוף עוד לא הצליחו, אז מה אם לא הצליחו? אז אם מחר יצליחו. אז בעוד 20 שנה, לא משנה. העיקר תפסנו את הפרינציפ. כלומר, מיטה אחד ניתן לעשות גוף שלם. כל הניסוי הזה יכל להתממש רק לאחר שחל שינוי אדיר בהבנתנו את גוף האדם. עד לזמן האחרון ממש, ממש, הבנו שתא של עין זה תא של עין, והוא שונה מתא של אור, ושונה מתא של עצם. וכך כל אחד מאלפים של כל היצורים האלה,
של כל החלקים אשר בגוף לכל אחד מהות אחרת. רק בשנים האחרונות ממש התברר דבר משונה ומוזר, שכל התאים של הגוף למעשה זהים. אותם 46 כרומוזומים, אותם פעם חשבו 100,000, היום כבר יודעים בערך 30,000 גנים שווים בכל התאים. דבר שיגביר את התעלומה, משום מה משחק אותו תא תפקיד של עין במקום אחד, עצם במקום אחר ואור במקום שלישי, ומי זה שמורה לו כבר בראשית ההתפצלות של העובר להיות כך ולהיות כך וכדומה. אבל לא בזה אנחנו עוסקים. מה שברור הוא שכל תא מכיל את כל האינפורמציה, ולא זו בלבד, אלא יכול לשחק את כל התפקידים, והיא לכך יכל להיווצר הסיפור של הכבשה דולי. כלומר, אותו תא אחד התחיל להתפצל בדיוק כמו בזמן הריון, ואז יצר גם רגל וגם עצם וגם עין וגם תא שיער וכדומה וכדומה. דבר שכלל לא יכלו להעלות על הדעת. ועדיין איננו מבינים איך זה. עכשיו נבין את זה. אם כן, אותו תא שנקרא לוז או נסחוי, אותה עצם קטנטנה שהיא בהחלט יכולה להיות רק בגדר של תא אחד, לא כתוב איזה גודל יש לאותה יחידה? לא, בשום אופן לא. כתוב שבתוך אותו חומר שנבלע באפר, ולא אנחנו אפילו יכולים לסנן את זה לפעמים, תלוי באיזה סוג אדמה, תלוי בסוג העצמות, שהכל הכל יכול לרכב. ובכל אופן, יש כאן איזה עצם כלשהי. יש עצם אחת שהיא לא נרכבת, מה היא? ואיך היא תפעל? כאן התשובה היא פשוטה בשכל שלנו עכשיו. היפלא מהשם דבר? דבר שבני אדם פשוטים יכולים לעשות? כל עבודת האמונה צריכה להיות לקרב ולחוש. אז אותו אלמנט, אותה עצם קטנטנה, תשכפל את עצמה ויכולה ליצור את כל הפיגורה, את כל הדמות, את כל הגוף, כל הגוף של אותו אדם, שהרי חומר גלם יש לה באדמה למחביר, היא צריכה רק את הפיגורה. יתר על כן, מצאנו סיפור מעניין בגמרא. שאלה ששאלה קליאופטרה, מלכת מצרים, שאלה שאלה, האם האדם יקום עם בגדים או בלי בגדים? כך שאלה את רבי מאיר, החכם הגדול, בסנהדרין, דף צדיק עמוד שני. ותשובתו של רבי מאיר הייתה, ודאי יקום עם בגדים, קל וחומר מחיטה. ומה גרעין חיטה שנקבר ערום, יוצא עם הרבה לבושים, גבעול ועלים ושערות וקליפות וכדומה. צדיקים שנקברים בלבושיהם על אחת כמה וכמה, כך ענה לה. אם כן, מה הוא עשה? הוא קירב את הדברים אל השכל. אבל מה שעכשיו אני אומר זה הרבה הרבה יותר. כלומר, אותה תפיסה של תהליך של ריכוך, לא זו בלבד. רבי חייא שמדבר על כך בזוהר, מדבר על דבר מוגדר.
וממנו, מאותו תא קטן, יתייסד הגוף וכל איבריו. והקדוש ברוך הוא ייתן לו הרוח אחר כך. רבי אלעזר מאשר זאת, רק אומר לו, זה עובר תהליך של ריכוך. במה? בטל. כי טל אורות עליך. ולא משנה כרגע המהות של הטל הזה, זה מדבר בגמרא, שזה טל של תורה. ובי שאין לו זכות מצווה של תורה, לא יוכל לקום לתחיית המתים. אבל זה כבר נושא לחוד. העיקר ברמה של התפיסה. דרך אגב, אם כבר שאלנו באילו בגדים יקומו הצדיקים, רבי מאיר רק ענה שיקומו עם בגדים. אבל אילו בגדים? אז לכאורה בתלמוד ירושלמי מסר הכתובות כתוב שכסות היורדת עם האדם לשאול איש שתבוא איתו. אבל בתוספות בכתובות בקוף י' נאמר, בירושלמי אמר רבי לבניו מעטו בתכריכים שעתידים צדיקים שיעמדו בלבושיהם. מה שמעורים התוספות? מעטו בתכריכים שעתידים צדיקים שלא יעמדו בתכריכים אלא בלבושיהם מחיים. כלומר אותו לבוש, אותה הצטלה שהלך הצדיק מחיים, איתה גם יקום לאחר מותו. אבל זה כבדרך אגב. מה שרציתי לומר, אותו חידוש, שכל התגליות של המדע הם למעשה נועדו לחזק את האמונה. כך היה מורגל בפיו של רב ישראל סלנטר, כך בפיו של הסבא קדישא החפץ חיים זכר צדיק לברכה, שטען למה המציאו את הטלפון, כדי שאנחנו בדור קטן אמונה, בדור רווי אפיקורסות, בדור שכביכול, ובימיו זה היה פי כמה, טוען שהמדע, שטכנולוגיה, סותרים את הדעת, מפילים את יסודות האמונה. תבינו רבותיי, שמה שמדברים כאן, שומעים שם. כך אמר החפץ חיים. ומה נענה אנחנו, כשיש לנו כבר גם טלוויזיה? ומה שמצלמים כאן רואים שם בשידור ישיר, במהירות אדירה. ומה שמדברים מוקלט על התקליטור מיידית, לנצח נצחים יכול לשמר. ואין שכחה לפני כיסא כבודיך. אין. ולא גם האדם יוצר כרגע מכשירים בעלי זיכרון פינומינלי מחשבים, אז תבין, אם אותו אדם שיסודו מאפר וסודו סופו לאפר מצליח יום יום ליצור כלים, היום יוצרים מין יחידות בעלי כושר זיכרון שאפילו הדמיון לא מצליח להקל את זה, וכל יום דוחסים ודוחסים ומצמצמים ומצמצמים. למה כל זה? למה? כדי להרבות חברות הייטק? בשביל מה צריך? שיום אחד יעלה ויום אחד ירד ויום אחד יתמוטט? לא. כדי לחזק אצלנו את האמונה, רבותיי, אנחנו עומדים בערב ליל הסדר, ערב חג האמונה, ערב הפסח. נכון עובדים קשה, נכון מקרצפים קשה, נכון מנקים הרבה, אבל את יסוד היסודות אסור לשכוח. ולא יקוים בנו שמרוב העצים לא רואים את היער, ומרוב עיסוקים שוכחים את העיקר, ולא העיקר זאת האמונה. ואותה מצא קרא הזוהר לחם של אמונה. ומכל מה שרואים אנחנו, צריכים להכיר את האמונה על כל מרכיביה.